אתם קרויים בהמות, כתוב. כתוב אתם קרויים מועדון ואין הם קרויים מועדון. זהו, אבל לא הם בהמות. נכון, לא כתוב שהם אבל יש לזה הסבר על זה, נכון? למה הם... רגע, זה מה שאני רוצה להבין. רגע, שקט. אז מי, כן, מה כתוב? זה מה שאני לא מבין. כתוב שאתם קרויים אדם, והגויים לא קרויים אדם, זה מה שכתוב. לא קרויים? לא קרויים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה אדמה לעליון. אדם הוא בן אדם שהוא שונה מהבהמה. אדם זה לשם אדמה לעליון. אדם זה כביכול אדמה לאלוקי. אוקיי? זה פירוש אדם. אנחנו הפכנו את זה, זאת אומרת העם הפך את זה. והאדם, בן אדם, כמובן אתה בן אדם, אתה צריך להתנהג כמו בן אדם. אבל בעיקרון זה לשם עליון. אדם זה אדמה לעליון, וכיוון שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בני אדם. ועכשיו, הגויים מה שאין, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. כן, היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה לו, כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו... יהיה לו אלפים עבדים, 2,800 עבדים. בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, בסדר, לא יודעים. דירות, בניינים. למי הם בונים את זה? לנו. משרתים את היהודים.